סדרת פיקמין היא אולי סדרת המשחקים הכי לא מובנת של נינטנדו. יש מצב לא רע שמתישהו שמעתם את השם וחשבתם שזה בכלל איזה חיקוי פוקימון זול ודילגתם הלאה בלי למצמץ. אז חברים, עבדכם הנאמן כאן כדי למנוע ממכם טעות נוראית, כי סדרת פיקמין והמשחק הרביעי ספציפית הם חוויית גיימינג כיפית מפוצצת חן שלא כדאי לכם לפספס. תנו לייקרו לסרטון, סאב אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. קרה לכם שטקטקתם במקביל מספר משימות בעבודה, בלימודים או במטבח, ותוך כדי התחלתם להרגיש כמו מכונת מולטיטאסקינג משומנת? כשזה קורה, זה מספק ביותר. וזה גם מה שעושה את פיקמין 4 ואת שאר הסדרה לכל כך ממכרים. אם סמאש ברוז זה התשובה של נינטנדו למשחקי מכות, אז פיקמין זו הגרסה החמודה והצבעונית שלה למשחקי אסטרטגיה. במשחק נגלה אסטרונאוט שנתקע על כוכב מסתורי, שם יגלה זן חייזרי של צמחים אנושיים וחביבים בשם פיקמינים. אלו בפועל נמלים שבאות במספר צבעים, כשכל צבע מצביע על סט יכולות שונות. הפיקמין האדום חזק בקרב וחסין לאש, הצהוב חסין לחשמל וקופץ גבוה, והכחול חסין למים וכמובן שוחק כמו אלוף. יש עוד סוגי פיקמינים שלא יקלקל, כי התגלית היא חלק גדול מהכיף. היצורים מלאי המרץ האלו רק חיכו לדמות סמכותית שתגיע ותגיד להם מה לעשות, וכך במהרה נשלוט בצבא הולך וגדל של נמלים חרוצות, כשהיום קצר והמלאכה מרובה. לופ הגיימפליי במשחק הוא לנסות להספיק כמה שיותר בכל אזור אליו נגיע, לפני שהלילה ירד ואיתו גל מפלצות עם תיאבון לזלילת פיקמינים חסרי ישע. כדי להצליח במשימה, עלינו להפוך מאסטרים של אמנות הארגון והתכנון, ובמילה אחת, דונדורי. במהרה נמצא את עצמנו בסביבות שונות, שחלקן נראות כמו החצר מאחורי ביתנו, מנקודת המבט של נמלה, ונשלוט במקביל במספר צבאות פיקמינים, כשחלקם ישלחו להילחם בחרקים וחיפושיות ענקיות, לסחוב אוצרות לחללית, לבנות קשרים, או לייצר טונות פיקמינים נוספים. בפיקמין 4 הצטרף אלינו גם כלבנו הנאמן והמגה שימושי, אוצ'י, שיתפקד גם כקפטן משני, המסוגל להוביל צבא פיקמינים במקביל לגיבור, ובמהלך המשחק נוכל ללמד אותו פקודות ויכולות רבות שיהפכו אותו לצבא עוצמתי בפני עצמו. בקיצור, Command and Conquer, נינטנדו סטייל. ההרפתקה הראשית של פיקמין 4 תתפרס על גבי 4 אזורים יפים, הדחוסים במשימות, סודות ומערות בעלות מספר קומות, ותיקח כ-20 שעות לסיום. 21 אם סופרים את זמן ההמתנה במסכי הטעינה המעצבנים, בכל פעם שנעבור מהאזור הראשי למערות האתגרים התת-קרקעיות. אבל החלק הכי מפתיע במשחק הזה הוא כמות התוכן הבלתי יאומנת שנפתחת ברגע שאנחנו כביכול מסיימים את הסיפור הראשי. ואני אומר כביכול כי לא רק שאת הבוס האחרון של המשחק תפגשו רק מספר שעות טובות לתוך האנד גיים, אלא התווספו מספר אזורים שלמים חדשים, אתגרים ארוכים שיבחנו את כל מה שלמדתם, וגישה ליכולות חדשות מגניבות ושימושיות ביותר. כמות התוכן שמתווספת תספק לכם עוד כ-40 שעות משחק מענות ותגרום לקמפיין הראשי לראות כמו מצב איזי מוד שמטרתו להכין אותנו למשחק האמיתי. וכשהגיימפליי כל כך ממכר, אלו חדשות טובות בהחלט. גם אחרי שהכתוביות יופיעו בפעם השנייה, יהיה קשה מאוד להניח את השלט. המשחק כולל גם מצבי מולטיפלייר מקומיים כיפים ביותר, בהם נוכל להתחרות עם חבר במסך מפוצל, באתגרי דנדורי הדורשים אסיפת יותר אוצרות מהיריב שלנו. אני מבטיח לכם, זה יותר כיף ממה שזה נשמע. ולאלו מכם שנמצאים בזוגיות או נשואים, תדעו שיש מצב טוב שבת הזוג שלכם תתמכר קשות למשחק, שזה יכול להיות פלוס גדול או מינוס, כי ייתכן ותמצאו את עצמכם, כמוני, ללא גישה לסוויץ' במשך מספר שבועות, כי קשה לנתק את אשתי מהמשחק. לשמחתי, נינטנדו כללו גם מצב קו-אופ בסיסי שמאפשר לי לעזור מהצד בזמן שהיא שולטת בדמות הראשית. מי צריך טיפול זוגי כשאפשר פשוט לשחק פיקמין? זה חיסכון מטורף. לסיכום, פיקמין 4 הוא עוד משחק סוויץ' מעולה, המפוצץ בקסם הנינטנדואי שאנחנו כל כך אוהבים ממשחקים כמו מריו, קירבי או ספלטון. גם אם אתם, כמוני, לא שרופים על משחקי אסטרטגיה, חשוב שתדעו שנינטנדו ניגשה לז'אנר בצורה ייחודית משלה, וקשה שלא להישאב לעולם המיניאטורי של הפיקמינים.
הקולות החמודים שהם משמיעים בזמן שהם סוחבים, בונים ואפילו מתי שהם תהיו חזקים חבר'ה, מתים, יגרמו לכם לדאוג ליצורים הקטנים ולרצות לעזור לכמה שיותר לשרוד כל יום בבטחה. להפתעתי יש אנשים שלוקחים ממש קשה כל פיקמין שנפח נשמתו, ולטובתם נינטנדו סיפקה מנגנון שמאפשר להחזיר את הזמן אחורה כמה דקות ולנסות מחדש כל קרב בו ספגנו אבדות כואבות. אם אתם עדיין לא סגורים שהמשחק בשבילכם, תוכלו לבדוק את הדמו של פיקמין 4 בנינטנדו אי-שופ כדי לנסות ולראות אם אתם מתחברים. ולמי שסיים את המשחק ונשאר עם טעם של עוד, תשמחו לדעת שכל שלושת המשחקים הקודמים התווספו לאחרונה לחנות. פיקמין 4 הוא המשחק המוצלח בהפרש שיצא בסדרה, ובהתחשב בעובדה שאהבתי מאוד את כל המשחקים הקודמים, זה לא דבר מובן מאליו בעיניי. הסינגל פלייר ארוך ומספק, הגיימפליי ממכר, המולטיפלייר כיפי והפיקמינים חמודים מתמיד. ועוד שהכלב הוא פשוט הדובדבן שבקצפת. אז למה אתם מחכים? לכו לבנות כבר איזה גשר או משהו. הציון שלי לפיקמין 4 לנינטנדו סוויץ' מכל טוב. עכשיו תורכם חברים, מה אתם חושבים על המשחק? כתבו לי בתגובות. אל תשכחו לתת לייק אם אהבתם את הסרטון ולהירשם לערוץ אם אתם חדשים, ולעוד סרטונים של פיקמין ומשחקי נינטנדו סוויץ' אחרים, כנסו לפלייליסט נינטנדו בערוץ. ובואו גם לדיסקורד של גיימי, כיף שמה. ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.